תודה רבה שבאתם. אני מבין שהרבה אנשים כבר שמעו על SpaceIL פה, אני מניח, נכון? כן? אוקיי, אחלה. אז אני מקווה שאני אחדש לכם קצת במה אנחנו רוצים לעשות ואיך הדברים האלה עובדים. אבל רציתי להתחיל דווקא בתקופה שבה הייתי בבית ספר, בערך בגילכם. אני מאוד אהבתי לשחק בלגו, כמו שראיתם פה הקבוצה של הילדים שהשתתפה ב-FLL. אני פספסתי את FLL בשנתיים. הם התחילו שנתיים אחרי שאני כבר לא יכולתי להשתתף ב-FLL, ונורא הצטערתי על כך. אבל נורא אהבתי לגו. אהבתי לגו מיינדסטורמס. מישהו שמע על לגו מיינדסטורמס? שרים את היד? כן. אז אני שיחקתי בלגו מיינדסטורמס, רק הוא יצא. מבחינתי להגיע לירח זה לבנות את הרובוט האולטימטיבי. ולכן אני מאוד מאוד מקווה שאתם, אלו שיושבים כאן בקהל, יום אחד אתם תבנו את הרובוטים שלכם. את המסע שלי התחלתי בעצם משאלה. רציתי לדעת איך צריך לשנות את החוקים של משחק כדורסל בשביל שיהיה אפשר לשחק אותו על הירח. אם אתם חושבים על זה, בטח צריך להגביה קצת את הסלים, אולי קצת להגדיל את גודל המגרש, שלא יהיה כל כך קל להטביע, כי על הירח הכבידה יותר קטנה מאשר על כדור הארץ, ולכן יותר קל לקפוץ גבוה ולהטביע. והשאלה הזאת היא מאוד עניינה אותי בסתם, כי אהבתי כדורסל ואהבתי ירח, אז למה לא? אבל השאלה הזאת התגלגלה והתפתחה, עד שלבסוף עשיתי איזשהו פרויקט בבית ספר, פרויקט של משהו שקשור בננו לוויינים, לוויינים בערך בגודל הזה, ועם הפרויקט הזה התחרתי בתחרות מדענים צעירים שארגן מוזיאון המדע בבלומפילד. לצערי, לא זכיתי. אז ניסיתי שנה לאחר מכן עם פרויקט אחר, יותר שפתני, בכיוון של רשתות ניורונים, וגם לא הצלחתי. רק בפעם השלישית אמרו לי, או שתזכה בפרס, או שתזכה בפרס על התמדה. ואז גם זכיתי מקום שני. אבל מה הלקח מהדבר הזה? דברים לוקחים זמן, דברים לא עובדים בפעם הראשונה, וצריך לנסות שוב ושוב ושוב. כשיריב קיר ואני נפגשנו בפעם הראשונה, ואמרנו, רגע, אולי אני אלך לעשות את הדבר הזה, את התחרות של גוגל, ולהשתתף ולהגיע לירח, כמובן שהמחשבה הראשונה שעמדה לי בראש זה, וואו, הולכים לירח. אבל כמובן זה לא עובד ככה. צריך הרבה מאוד עבודה לאורך הרבה מאוד שנים של הרבה מאוד אנשים. לבנות חללית זה לא משהו שאפשר לעשות בסלון בבית. צריך מתקנים מיוחדים וצריך כלים שיש בתעשייה אווירית, יש באוניברסיטאות פה, בשביל לעשות את החללית הזאת למציאות. בארצות הברית, בזמן שהם ננחיתו את הנחיתה של אפולו ועשו נחיתות אחרות, היו צריכים עשרות אלפי מהנדסים לעבוד ביחד בשביל לבנות את החללית. אתם יודעים כמה אנשים עבדו על החללית הישראלית? מי אומר יותר מ-1,000? תרימו את היד. מי אומר יותר מ-500? תרימו את היד. מי אומר פחות מ-100? וואו, אתם יודעים את זה, כן. אז זה בעצם, זה כל האנשים, מה שאתם רואים כאן, זה כל האנשים שעבדו בתעשייה האווירית ובספייס-אייל, על מנת להפוך את החללית הזאת למציאות. אגב, יש לי הפתעה בשבילכם, חלקם נמצאים פה בקהל. אני יודע את זה כי הם התחילו לשלוח לי סמסים. כל מי שעבד בספייס-אייל, התנדב בספייס-אייל, אתם יכולים להראות, אותרם, אתם יכולים לעמוד רגע, בוא נמחא להם כפיים רגע, תודה רבה, אתם אלו שעשיתם את החללית הזאת למציאות, ותודה רבה לכם. אני רוצה גם לציין שלושה, את אופר, את עידו ואת מוריס, שהם בעצם דחפו את הפרויקט הזה לסיום, ואתם רואים, זה החללית שבעצם בסופו של דבר הגיע לפני הקרקע. אני רוצה לספר לכם קצת על היום של השיגור. מה שאתם רואים פה זה טיל הפלקון 9, זה הטיל שלקח את החללית בראשית מכדור הארץ אל החלל. אגב, למישהו יש הימור, מה יותר קרוב, חלל או חיפה, מפה. מי אומר חלל יותר קרוב מחיפה? מי אומר חיפה יותר קרובה מהחלל? מי מתנגד? אז התשובה היא בערך אותו דבר. החלל זה בערך 100 קילומטרים מכאן, ולכן להגיע לחלל זה בערך כמעט כמו להגיע לחיפה, רק במקום לנסוע ככה, נוסעים ככה, שזה קצת יותר קשה, ולכן צריך טיל כמו הטיל הזה של הפלקון. אגב, אתם יכולים לראות שהקצה התחתון של הטיל הזה, נורא מעניין, אתם רואים שהקצה העליון הוא בצבע לבן בוהק, והקצה התחתון הוא מלוכלך קצת. הסיבה שהוא מלוכלך זה בגלל שכדי לעשות את המשימה הזאת אפשרית, אנחנו צריכים להוריד עלויות. מה זה אומר להוריד עלויות? זה אומר שאנחנו לא יכולנו להרשות לעצמנו לקנות טיל שהוא חדש מהניילונים, אלא טיל שהיה בשימוש. הטיל הזה, בואו נגדיל לכם את זה כאן, הטיל הזה זה לא הפעם הראשונה שהוא טס. הוא טס כמה פעמים, ובכל פעם הוא קצת התלכלך. ואני הלכתי ביום יום לפני השיגור עם הנציג של SpaceX ושאלתי, תגידו, אנחנו משלמים 20 מיליון דולר, לא יכולתם לצבוע את זה? לא, אבל הם רוצים את זה במראה הטבעי.
החללית עצמה, עוד דבר שרצינו לעשות, זה בגלל שלא יכולנו להרשות לעצמנו שיגור, ואפילו את השיגור הזול הזה לא יכולנו להרשות לעצמנו, ולכן התחלקנו בשיגור יחד עם עוד לוויין. אתם רואים אותו כאן, צבעתי אותו בצבע ירוק. מה שאתם רואים זה בעצם ריידשר או אובר של טיסה לחלל. בעצם אנחנו נשבים פה על הראש, אנחנו נוסעים שוטגן בטיל הזה, ומתחתנו יושב הלוויין הגדול. הבעיה היא שכשאנחנו נוסעים ביחד עם עוד מישהו, צריך לוודא שאנחנו מגיעים לאותו יעד, אחרת סתם עושים עיקוף, נכון? אבל הלוויין הזה לא רצה להגיע לירח. וזו אחת הסיבות שהיינו צריכים לתכנן את המסלול במעגלים, כמו ברוגת, כמו של דוד המלך עשה, כמו שציינת יוסי, לעשות במסלולים הולכים וגדלים, ולא יכולים לקחת את המסלול הישיר אל הירח, כפי שעשו בזמן אפולו. היינו צריכים לעשות את הסיבובים האלה שוב ושוב, ולכן לקחנו חודשיים להגיע לירח, במקום רק שלושה ימים שלקח לאפולו. זה היה השיגור, היה מאוד מרגש אגב, זה, כל השמיים הפכו בצבע צהוב, זה מאוד יפה, ואיך שהטיל נסע מעבר לאופק, הירח בדיוק זרח, וזה היה מאוד מרגש, כי אנחנו בכיוון לירח, ולא תכננו את זה, זה אפילו היה נחמד. אבל אתם יכולים לראות מבחוץ ולהגיד, אוקיי, תשמעו, הירח הוא מאוד מאוד רחוק, אבל בנינו חללית, והחללית עובדת כמו שצריך, נכון? אז זהו שלא. החללית עצמה היו איתה המון בעיות, אחת הבעיות המרכזיות זה היה חיישן שנקרא עוקב כוכבים, אולי שמעתם עליו. עוקב כוכבים הוא סוג של מצלמה שלוקחת תמונה של שמי הלילה, ואז אנחנו יכולים לראות כוכבים במצלמה עצמה, ואנחנו משווים את התמונה של הכוכבים שאנחנו רואים עם דאטאבייס, עם איזשהו מסע נתונים שיש בחללית, וככה אנחנו יודעים לאן העוקב כוכבים מסתכל, מכיוון שאם החללית מתהפכת, אתם רואים שהכוכבים משתנים. ולכן אנחנו יודעים לאן החללית מסתכלת, וחשוב מכך לאיפה המנוע מסתכל, וזה מאוד חשוב על מנת לדעת איך אנחנו מדליקים אותו, איך עושים תמרונים, איך זזים. מה הבעיה בעוקב כוכבים או במצלמה? מה קורה כשמסתובבים מצלמה לשמש? מה קורה לה? מסתנוורת, נכון, וזה מה שקרה, המצלמה שלנו הסתנוורה. ואז אנחנו לא יכולים לראות כוכבים. וזה בעיה, כי אנחנו חייבים לראות כוכבים, אחרי איך נכוון את המנוע. וזה היה אחת הבעיות הראשונות מהרגע של השיגור הדבר הזה קרה. עכשיו, שאלו אותי, יונתן, תשמע, עבדתם על זה כל כך הרבה שנים, יש לכם את המדענים הכי טובים בישראל, איך זה שלא חשבתם על השמש? אתם בחלל. אז יש לי שאלה אליכם, איך היינו בודקים את זה? אפשר לקחת את החללית בלילה, לשים אותה בחוץ ולראות יופי של כוכבים, אין בעיה. אבל אין את השמש. אם נעשה את אותו דבר ביום, רואים את השמש, אבל לא רואים כוכבים בגלל האטמוספירה. ומהסיבה הזאת לא היה ניתן לבדוק את החללית כולה כמערכת עובדת ברגע האמת. הפעם הראשונה שהחללית הזאת עבדה, זה בחלל, בדרך לירח. עכשיו, בגלל הדבר הזה, לא אי אפשר לצפות הכל מה יקרה, וגם אי אפשר לשלוח לתקן. אי אפשר לשלוח טכנאי ולהגיד, תדפוק קצת ימינה, צריך לתקן את זה. מה שכן אפשר לעשות, זה להשתמש בכוח האנושי. באנשים שנמצאים, והמהנדסים והמהנדסות שישבו בחדרי הבקרה, והם אלו שפתרו את הבעיה הזאת, לא לגמרי, אבל למדנו לחיות איתה ולהתגבר על זה ולעשות בעקבות זה את שאר המשימה. אחד הדברים החשובים, כמובן, לקחנו סלפי. אגב, אני חושב שהתמונה הזאת, לפחות בעיניי, היא הוכחה שכדור הארץ לא שטוח. רואים. אז יש לנו עכשיו הוכחה לדבר הזה. אחד הדברים שאנחנו עושים, אגב, חוץ מסלפים עם כדור הארץ, זה לקחת סלפים עם קהלים שונים. ואגב, שמנו את כל הסלפים האלו, וגם תמונות ששלחת לנו יחד עם החללית בקפסולת זמן. עכשיו, אני לא יכול לקחת סלפי עכשיו, כי החללית כבר טסה, אבל אכפת לכם שניקח סלפי לחללית הבאה? אתם רוצים? אוקיי. אז אפשר שנייה להדליק שנייה קצת יותר אורות על הקהל, ונעשה 1, 2, 3 ולירח. עכשיו, שתי כללים. כלל ראשון זה, אם אתם לא רואים את המצלמה, המצלמה לא רואה אתכם, אז תוודאו שאתם רואים את המצלמה. וכלל שני זה, אם זה יגיע לירח, אז כדאי שתחייכו, לא? אוקיי. אתם מוכנים? לא, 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 לא. אתם מוכנים? או. זה הרוח, וואי. יש לנו בית מלא, בואו ננסה לעשות את זה. בספירה לשלוש. כולם צועקים לירח. זה בסדר לעשות תנועות ידיים ולעשות, להוציא לשון, זה גם טוב. אוקיי. אחד, שתיים, לירח! מקסימים. אם יצמח, מה איתכם? נכון, נכון, סליחה, סליחה. אתה, הצד הזה. אחד, שתיים, לירח! ואתכם, כן, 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 אל תדאגו, אוקיי, אחת, שתיים, לירח. מישהו מצמץ? אוקיי, בסדר. תפסתי למעלה, אוקיי, רגע, שנייה, רגע, למעלה. אתם יכולים לצעוק יותר חזק, אבל, כן? אחת, שתיים, לירח. וואו, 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 אוקיי, מצוין. אוקיי, אני רוצה לדבר שנייה אחת על יום הנחיתה,
באפריל של השנה, למעשה לקצת, אני חושב שזה היה לבזור של פסח, הנחיתה עצמה זה השלב הכי מסוכן ומסובך של המשימה עצמה. והסיבה היא שהחללית מתקרבת לירח במהירות שהיא יותר קרובה, יותר גדולה ממהירות של כדור, יותר גדולה ממהירות של מטוס. על הירח אין אטמוספירה, אז אי אפשר להשתמש במצנחים על מנת להאט את המהירות הזאת. הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות זה להשתמש בבנועים הרקטיים שלנו, ברקטה שלנו, על מנת להאט את המהירות הזאת ולעשות את זה הכי חזק שאפשר. כי יש לנו רק 15 דקות מהרגע שמתחילים עד הרגע שמגיעים לירח. רק 15 דקות. וזה 15 דקות מאוד מאוד מסובכות. עכשיו, אותות רדיו מהחללית שנעים במהירות האור, לוקח להם כמה שניות הלוך ושוב להגיע אלינו, ולכן לא היה ניתן לעשות ג'ויסטיק על כדור הארץ, להגיד, רגע, רואים בעיה, קחו שמאלה, קחו ימינה. אין דבר כזה. החללית צריכה להיות אוטונומית, לעבוד בכוחות עצמה, ובניגוד לרכבים האוטונומיים ששמענו עליהם בבוקר, אי אפשר לשלוח טכנאי, היא נמצאת בירח. ולכן הסיבה הזאת היה תהליך מאוד מאוד מורכב. אתם כבר מכירים איך הסיפור הזה נגמר, אני רוצה לספר לכם אבל איך הדבר הזה נראה נקודת מבט של נאסא. נאסא צילמה את אתר הנחיתה כאשר החללית מגיעה מצפון לפני שהגענו לקרקע ואחרי. לפני ואחרי. כפי שאתם רואים, הגענו לקרקע רק עם יותר מדי חלקים. טוב, אני צריך לשפר את זה. אגב, הייתה לי הצעה, מיד אחר מכן אמרתי, בוא ניקח עוד, נעשה עוד כמה חלליות וננחית אותם אחד ככה ואחד ככה, ואז יהיה לנו משהו יותר יפה. ההצעה עדיין לא התקבלה. אוקיי, אני רוצה לדבר עכשיו על מה עכשיו. אוקיי, טוב, הגענו לירח, יותר מדי חלקים, אבל מה עושים עכשיו? אז אתם בטח שמעתם שאנחנו חושבים על לעשות משימה נוספת, איך לעשות את המשימה הזאת, האם להגיע לירח עם משימה מדעית או להגיע למדעים, יש הרבה מאוד שאלות פתוחות. אבל אני רוצה שנייה לקחת אותנו זום אחורנית, ולראות משהו די מדהים. עד חג פסח האחרון, רק מדינות ומעצמות הגיעו לירח. החל מהבראשית, פתאום גופים פרטיים יכולים להגיע לירח. זה כבר לא רק מעצמות. עכשיו, החללית עלתה 100 מיליון דולר, שזה נשמע המון כסף, אבל ביחס לתקציבי מחקר של אוניברסיטאות גדולות, זה לא הרבה כסף. זה אפשרי. וככל שהטכנולוגיה מתקדמת, ואנחנו חיים היום בעידן מאוד מדהים שהטכנולוגיה מתקדמת מהר, ככל שהיא מתקדמת, ככה המחירים ירדו. ואנחנו נוכל יום אחד, גם אנחנו ניסוע לירח. אתן לכם עוד דוגמה. לוויינים. לוויינים היה לפני עשור משהו שרק חברות ענקיות יכולות לבנות. ופתאום תלמידי תיכון, מרכז המדעים בהרצליה, בנו לוויין בשם דוכיפת, לוויין בגודל כזה, שהגיע לחלל. תלמידי תיכון. ויש היום דוכיפת 2 וישראל 70 ויש המון בתי ספר שילדים בונים לוויינים אמיתיים שמגיעים לחלל. אגב, אני הייתי מהתלמידים הראשונים שעבדו על הגרסה הראשונה של דוכיפת 10 שנים לפני שהוא הגיע לחלל. אבל אתם רואים, בטווח של 10 שנים, דברים שהיו לא יומנים, הופכים פתאום למשהו שכל אחד יכול לעשות. ואני חושב שהמגמה הזאת היא מאוד מאוד חשובה לחיים שאתם תחיו כבוגרים. אני אתן לכם עוד דוגמה, הפעם זה מהדוקטורט שלי. לאנשים מבוגרים בגילאים של סבא וסבתא שלכם, הרבה פעמים יש בעיה. מגלים אצלהם נקודות חשודות כאלו, כמו שאתם רואים כאן, שיכולות להיות סרטן ויכול להיות שלא, אבל צריך לבדוק. נכון להיום, הדרך היחידה לבדוק האם זה עובד, זה לקחת סכין ולחתוך את זה החוצה. זה לא נעים, זה כואב, והרבה פעמים גם לא היה צריך, כי להתברר שזה היה שום דבר. אחד הדברים שקורים היום זה התפתחויות, אחד מצד אחד בלייזרים, וצד שני במכונות לומדות, או כשראיתם אותם עכשיו במחשבים, מאפשרים לנו להשתמש במכשיר הזה, שאתם רואים אותו בצד שמאל שלכם, שהוא לוקח תמונה שהיא דומה לאולטרסאונד רק עם אור. כיוון שהלייזר מתוחכם, הוא לוקח תמונה של אולטרסאונד רק עם אור, והוא יכול לראות לתוך הגוף, פנימה. עכשיו, תמונת אולטרסאונד זה מאוד נחמד, אבל רופאי אור לא יודעים להסתכל על תמונות אולטרסאונד. ולכן אנחנו השתמשנו באלגוריתמים לומדים, בשביל לייצר תמונה כאילו הם היו חותכים את האור והיו רואים מה יש בפנים. טכנולוגיות מהסוג הזה לא התאפשרו 10 שנים לפני כן. אבל הקצב של הטכנולוגיה המתקדמת מאפשר היום להיכנס לתחומים האלו של הלייזרים של המכונות לומדות, ואתם תוכלו לקחת את השלב הזה הלאה. ולכן מה שאני רוצה להגיד לכל הילדים פה בקהל, אני רוצה להגיד לכם, תחלמו. המציאות תדביק את החלום. אז למה שלא אתם תעשו את זה? תודה רבה. יונתן, תודה רבה לך.
ואני רוצה להזמין לבמה את שני. שני, היי שני. שני, ספרי לנו בשתי מילים על עצמך, מי את, מאיפה את, ומה את הולכת לעשות כשתתחילי לעשות דברים לא במסגרת בית הספר. אז אני בת 11 וחצי, אני גרה בגבעת עדה, ואני עדיין לא החלטתי מה אני אהיה כשאני אהיה גדולה, אני החלטתי שמה שזה לא יהיה, אני אהיה את זה. ההחלטה שלי היא לא מה אני אהיה, היא שמה שזה לא יהיה שאני ארצה להיות, זה מה שאני אהיה. זה החלטה טובה, וכעת יש לך הזדמנות יחידה במינה לשאול את יונתן שאלה. אז למרות שכל העניין שהחללית התרסקה, מה אתה לא... נחתה ביותר מדי חלקים. מה? לא התרסקה, נחתה ביותר מדי חלקים. אוקיי. נחתה בתור פאזל לא מורכב. מה אתה לוקח מהתהליך, מה הדגשים שלך לפרויקט בראשית 2, ולמה אתם לא קוראים לבראשית 2 קרא או שמות, כי זה יותר הגיוני מבחינת הבראשית. טוב, זו שאלה טובה. אני אפשר לתת לך אבן ירח? כזה ספוג? כזה כיף, כן. טוב, אז אני אתחיל מהשאלה הקלה של שמות ויקרא או למה בראשית 2. אז קודם כל, אני חייב להגיד שהשם בראשית, לא אנחנו חשבנו עליו. אתם לא יודעים אם אתם זוכרים, אבל אנחנו שאלנו את הציבור איזה שם הייתם רוצים לקרוא לחללית הישראלית הראשונה, ובראשית זה השם שנבחר. אז קודם כל זה אשמתכם. דבר שני, האם נקרא לחללית השנייה בראשית 2, או איך יקראו לה? אני חושב שזו שאלה שכרגע זה השם, אבל אני לא בטוח שזה יהיה השם שיבחר לבסופו של דבר. כרגע צריך גם להתחיל את הפרויקט עצמו, כן? זה תהליך די ארוך בשביל להתחיל ולסיים את הפרויקט הזה. מה לקחתי מהעניין? אני חושב שהלקח הכי חשוב של הסיפור הזה הוא שאפשר. תראו, כשאנחנו התחלנו, הרבה מאוד אנשים אמרו, אתם מבזבזים את הזמן, זה בחיים לא יקרה, חבל לכם על הזמן, לכו לעשות משהו אחר. ובמידה מסוימת הם צדקו. אבל מצד שני, אנחנו גם הסתכלנו ואמרנו, רגע, למה הם אומרים את זה? למה הם חושבים שזה לא יעבוד? אולי זה כן. אותו מסלול שעשינו, המסלול המורכב עם כמה לופים, בנאסה חשבו שזה שטויות. התפקיד שלנו היה לבוא ולשכנע שזה כן אפשרי. ולעשות שיעורי בית ולהבין למה זה לא עבד, למה דברים משתנים ואיך אנחנו יכולים לשפר את זה לפעם הבאה. ואני חושב שזה הלקח הכי חשוב. צריך לנסות, לא להירתע מזה שזה גדול, שזה רחוק, אבל גם צריך לא לוותר. כי רק ככה מגיעים לירח. כמה פעמים עוד אתה חושב, כמה עוד בראשיתים יהיה עד שזה יצליח להערכתך? אני מניחה שאתה מקווה שזאת תהיה האחרונה. אני חושב שכבר הצלחנו, לא? את לא חושבת? אחת שלא תגיע בחתיכות. זו שאלה מאוד מעניינת. תראו, אני לא יודע להגיד, כי אני לא חוזר עתידות. תנחש. אבל אני יכול להגיד לכם שהרבה פעמים דברים לא עובדים בפעם הראשונה, הרבה פעמים גם לא בפעם השנייה. אבל אני לא חושב שזה משנה. אני חושב שהמטרה שלנו זה בכל שלב לבוא ולעשות משהו שהוא מאתגר את מה שאפשר עד היום. תראו, להנחית חללית על הירח ב-100 מיליון דולר נחשב בלתי אפשרי. נאסא אמרה שזה מיליארד דולר. תודה.